אם מישהו רוצה לגלול לקורס אחר, עצור. אילנית זה משהו מיוחד. אני ראיתי את אילנית בימים הכי קשים שלה, איך היא הרימה ראש מעל המים, וזה לא היה קל, אבל היא הצליחה להתגבר על הכל. היא למדה, היא התפתחה, וזה היה משהו שתמיד חלמתי שאני אעשה. כשאתה רואה שזה עובד למישהו אחר, אתה רוצה גם. זה הסיבה שאני הגעתי לעשות את ה-ORB. אני קיבלתי כלים להתמודד איתם בחיים. אני בן אדם שהיה אוכל את הראש לעצמו כל הזמן, מעניש את עצמו כל הזמן. למדתי לשחרר, למדתי לקבל באהבה כל דבר שקורה לי בחיים. ואתה פותח לאט לאט שאלה, אתה שואל את עצמך כדי לדעת במדויק אם זה באמת נכון מה שאתה חושב, או זה רק רגעי. וכשאתה מבין, רגע, זה לא מה שאני חשבתי. נכון שיש פעמים אבל בסך הכל הגדול זה טיפה במים. זה משחרר. זה משחרר, כי בוא נגיד שהיו לי מחשבות מגיל 14, שאמרתי איזשהו משפט. היום בדיעבד אני אומר, איזה טיפש, איך אמרת דבר כזה? חיים ממשיכים, יש עוד הרבה דברים שקורים בדרך, ופשוט לומדים לשחרר אותם. אני ממליץ בחום. אתם תבכו, אתם תצחקו, אתם תתחבקו, אתם תהיו עם הרבה הכלה, אתם תהיו עם המון חמלה, אבל הכי חשוב, אתם תתפתחו.